ועכשיו מאיר בנאי. מאיר בנאי יש לו תקליט חדש פחות או יותר שקוראים לו גשם. גשם קוראים גם למסע ההופעות של מאיר, שהוא כרגע אומרים שהוא מאוד מוצלח. מנחם גרנית מראיין את מאיר בנאי. מאיר, אנחנו נמצאים למעשה בשלבים האחרונים של החזרות למופע, שבא בעקבות התקליט גשם, אבל אני יודע שלא רק השירים של התקליט הזה יהיו במופע. כן, יהיו גם שירים של התקליט הקודם, כמו כשהיום עולה, כמו מחפש את הכיוון, כמו אביתר. וגם דברים חדשים שלא הקלטת? כן, יהיו שני שירים חדשים, יש לה אף ארוך. למי? מה? למי? סתם. סתם בחורה? סתם בדיחה פרטית, זאת אומרת, אין, לא פגשתי בחורה עם אף, זה לא נכתב על אף... על מישהי מיוחדת? לא, לא, מה פתאום. ו... תותים, זה עוד שיר כזה קומי, מצחיק. רציתי... אנשים ש... שפשוט יהיו דווקא חדשים ו... זאת אומרת, קודם כל אנשים שמאוד דלוקים על החומר. עדי דגני שהוא המעבה, המפיק המוזיקלי של המופע, ויאיר מיכאל הגיטריסט, עופר כהן בסיסט, ודודו נזרי תופים. ומאיר בנאי, גיטרה. שירה וגיטרה. אקוסטית. אקוסטית. וגם בפסנתר אתה מנגן, בשיר אחד. כן, בשיר אחד, כן. אתה בעצם למדת לנגן פסנתר לא מזמן, נכון? כן, חבר לימד אותי, מישהו לימד אותי לנגן פסנתר. ממש ישב איתך ולימד אותך... אקורדים, אקורדים, זאת אומרת, רק בשביל להלחין, לא וירטואוז או משהו כזה. רציתי אנשים חדשים כי יש בהם באמת איזושהי טריות, איזושהי ראשוניות
שאני מאוד אוהב אותה. זאת אומרת, זה נשמע לי מאוד, לא על חשבון האיכות כמובן. כן. בפירוש לא. זאת אומרת, נגנים אחד אחד. אוקיי, יאללה. 3, 4. ממש על הכיפק, זה נפלא, זאת אומרת, יש לך פתאום להקה מאחוריך, וגיטרה, ובאס, וטופים, וקלידים, וזה ממלא, זה על הכיפק. 1, 2, 1, 2, 3, 4. יצא שנניח בכתבות שהיו בעיתונים, כשיצא תקליט, יצא רציני, פוסט רציני. לא יודע, כי יש בי כאילו גם את הצד הזה הרציני, ולא שאלו אותי שאלות מצחיקות, לא יודע. לא, אני יודע, לא, אני יודע, לא יודע. התרגשות של לפני מופע, אבל זה טבעי, אני יודע. Thank you.
שלא צריך לכסח שם עם הגיטרה יותר מדי. זאת אומרת, זה צריך להיות, אתה מבין? קצת כיסחת מדי. טיפה. אתה אמרת לי באיזשהו שלב שאתה לא רוצה להופיע הרבה. נכון. שבאיזשהו מקום אתה חושב שמשהו הולך לאיבוד. כן. כשאתה מופיע הרבה עם השירים. תסביר לי את זה. איך אתה רואה את זה? יש משהו באמת ב... בראשוניות של הדברים שאני לא רוצה לאבד אותה. זאת אומרת, אני מקווה שזה לא יקרה לי. אני מקווה שזה לא יקרה, אבל אם אני ארגיש שאני שר את השירים מתוך, כבר לא, כבר מתוך מכניקה, אני אפסיק. זאת אומרת, זה לא, אני לא רוצה לעשות את זה. אתה חושב שכאילו השירים נגמרים לאט לאט ככל שאתה שר אותם יותר ויותר? מה זה נגמרים? אתה שר את השיר בפעם ה-100, אז הוא כבר לא מרגש אותך כמו בפעם הראשונה, וזה, אני לא רוצה להגיע למצב הזה, כאילו. כביש אספלט מול חומה, קפצנים בפינה, אני צועק בכל העיר שיסתכלו עליי. רק עליי. משתתף בקרבות ניצחונות, מפלות, אני צועק בכל העיר שיסתכלו עליי. רק זיכרונות אפלה, שוב שואל, אין תשובה, אני צועק בכל העיר שיסתכלו. Thank you.
אני צועק בכל העיר שיסתכלו עליי רק מאיר בנאי, גשם.